איך לשרוד על 100 שקל בלבד, בעיר הכי מפורסמת בברזיל, ריו דה ז'נרו. אז דבר שאני יכול לעשות, זה איך להוציא כסף. יש פה את הבנק ברדסקו, הבנתי שזה בנקים המאוד הכי טובות שיש בברזיל. פעם הוצאתי כסף, אז אני לא כך יודע איך עושים את זה. אני נכנס את הכרטיס. בואו נראה. שים את הדבר הזה. נעשה אנגליש, כי אני עדיין מפגר. כל ספרדית, אבל אני עדיין מפגר בפורטוגזית. אז עושים ויג'ווה. פה הבנתי שזה לא משנה, פשוט בוחרים משהו. וזה סבבה. אני אקח... פשוט אקח 300. זה לא הסכום של הסרטון. הסכום זה יהיה 170 ריאל. אבל אני פשוט מוציא 300 שיהיה לי בכל מקרה. עכשיו תסתכלו. בואו נסביר לכם משהו שאתם מגיעים לברזיל. יש לכם עכשיו, שאתם מוצאים מברדסקו, יש לכם את האופציה הזאת, שכאילו זה כאילו ממיר לכם את זה ישר לשקלים. שאתם כאילו מוציאים כאילו את הכסף, אז כאילו אתם כאילו משלמים כאילו בשקלים, במקום בריאל ברזילאי. אל תעשו את זה, כי זה שאתם משלמים ממש מלא עמלה, תעשו את הדקליין, וזה כאילו לדחות את זה. כסף בידינו. 100 שקל בריאל ברזילאי זה 170 שקל, זה 174 בתכלס, אבל בשביל הסרטון אני אקח 170, כי אין באמת כאילו דרך להשיג עכשיו שקלים. אז אני אזרום בינתיים, כל שאר הכסף זה אני לא הולך להשתמש בו היום, סתם בשביל שיהיה לי בכללי. איזה מדע שהבנק סגור למה הפעולות שאני עושה פה קצת חשודות עם המצלמה, ושהכרטיס שלי התחיל בהתחלה לא עבד כל כך. אוקיי חבר'ה, אז יש את זה אצלנו, יש לנו את זה, יש לנו פה 120 ריאל, כמו שאתם רואים, וזה 100 שקלים. עכשיו אני אצא מהבנק. אז כמו שאמרתי, אני הולך לשרוד היום על 100 שקלים בלבד. כשאני אומר 100 שקל זה אומר הכל, כולל אוכל, כולל אם אני יוצא, כולל אם אני קונה סתם דברים, אז אני הולך לחיות רק על זה היום. הדבר ראשון שאני רוצה לעשות זה למצוא משהו לאכול. שעה כבר 1 בצהריים נראה לי, ולא אכלתי כלום כל היום, קמתי מאוחר קצת כי יצאנו אתמול. אז הבנתי שיש פה איזו מסעדה טובה, מסעדה מקומית כזאת, ממש ישנה, כאילו קיימת איזה מלא זמן, אז נראה לי באזור 100 שנה פה. אם אתם נמצאים באזורים כמו קופקבאנה, איפנמה, לבלון, כל המקומות האלה, בדרך כלל המחירים היו יקרים רצח, אבל אני כרגע גר בבוטפוגו, שזה אזור יותר באמצע בין הסנטרו לבין קופקבאנה, איפנמה, לבלון. מה שאני הייתי ממליץ לכם, לחפש את המקומות היותר מקומיים, שיש להם פחות באזורים היותר מרכזיים, שזה איפנמה, לבלון וקופקבאנה. שם המחירים באמת כאילו יקרים, אבל בגלל שאני גר בבוטפוגו, אז יש פה יותר מקומות שהם יותר מקומיים כאלה, אז המחירים בין הסתם הרבה יותר טובים. עכשיו אני מחפש את המקום הזה, זה מקום שחבר המליץ לי. הוא אמר לי שיש שם אוכל, גם אוכל מקומי וגם האוכל שם זול רצח. עכשיו אנחנו נלך לשם. עכשיו, תמיד ברזיל הייתה נחשבת בין המדינות הכי יקרות שיש בדרום אמריקה, אולי אפילו הכי יקרה שיש, אבל עם השנים הדברים האלה התהפכו. היום ברזיל בין המדינות הכי זולות שיש בדרום אמריקה, לדעתי יש לפחות. הייתי בגל שנה שעברה, זה מה שחוויתי יותר. היום לדעתי המדינה הכי יקרה זה לדעתי ארגנטינה, היא באמת בשנים האחרונות התייקרה מאוד, בצורה קצת לא פרופורציונלית. בברזיל, המחירים שם די ירדו, האמת שהמדע שלהם די ירד, אז המחירים גם ירדו יחד איתו. טוב לתיירים, פחות טוב למקומיים. נראה לי שאני יודע איפה המקום הזה, זה עכשיו פה שמאל, אני צריך לצאת את הכביש, אבל כן נראה לכם איך מקומות כאלה שהם יותר מקומיים, נראה לכם כמה המחירים שם זולים וכמה אתם יכולים לחסוך. אתם מטיילים נגיד בגל העולה, בטיול הגדול שלכם אחרי צבא, איך אתם יכולים לחסוך כסף בעצם על אוכל וכאלה. לראות את המקום, זה נקרא בוטקו דה פראיה. אני אראה לכם אם אתם מצליחים לראות שם בסוף. בוטקו דה פראיה. אז אנחנו הולכים למקום הזה עכשיו. הבנתי שזה מהמקומות הכי זולים שיש באזור פה. עכשיו אנחנו נראה. טוב, התיישבתי פה במסעדה קצת. נראה לכם את המחירים. יש פה, אוקיי. פרנגו, זה כאילו עוף, אסדו, ב-27 ריאל. זה כאילו 27 ריאל באזור ה-17 שקל כזה. שקל אחד זה כאילו 1.74 ריאל. אז כאילו נגיד 27 ריאל זה 15 שקל. 15 שקל על עוף אסדו. זה מגיע גם כמובן עם בסופות בצד עם אורז ועם צ'יפס. וזה באמת מפתיץ אותך. אכלתי את זה פעם במסעדה אחרת. מפתיץ אותך. קיירו פיג'ואדה. עכשיו הזמנתי פיג'ואדה, זה מאכל מקומי פה. זה סוג של אורז, מעורבב כזה עם שועית,
ובשר, וכל מיני כאלה דברים, ומחים פה על שועית, כאילו עושים שועית על הכל, על אורז, על הבשר, על הכל כאילו. אבל אני אישית אוהב את זה, אני נראה אחלה עם שועית, כאילו. שועית שחורה כזאתי. בקיצור, אז כמו שאמרתי לפני, מקבלים חתיכת עוף כזאת ענקית, פרנג'ו, תזכרו פרנגו, אני יכול להגיד פרנגו או פרנג'ו, זה עוף, חתיכה ענקית של עוף עם אורז וצ'יפס בדרך כלל, אתם יכולים להוסיף גם סלט מה שבא לכם, ב-27 ריאל, זה לדעתי מטורף. הוא אוהד של בוטפוגו ואני לובש חולצה של פלמנגו. אז צריך להסתכל על המבט כזה של 15 שקל, אתם סוגרים לכם ארוחה, משביע אתכם לפחות 6 שעות ככה, ועכשיו אני מחכה לפיג'ואדה שלי. בדיוק עכשיו האוכל הגיע, אז כמו שאמרתי, זה פיג'ואדה חבר'ה, יש לכם פה, צריכים לראות אורז, כל זה פשוט שועית, תערובת של תבשיל שועית עם בשר, יש פה גם סלט כלשהו, עכשיו אנחנו ננסה את זה, יש פה גם משהו שהם מאוד אוהבים, זה נקרא פרלופה, וזה. עדיין כזה אמנתי מה זה, לא ביגסט פן של זה. בואו ננסה. כמו שאמרתי, זה כמה סוגים של בשר, יש פה גם נקניק. בתוך כל התערובת של השועית הזאת יש פה נקניק. יש כאן נראה לי בשר בקר אם אני לא טועה, ויש פה גם עוף. פשוט תערובת של מלא בשר עם אורז. וכל זה, תקשיבו, 16-17 שקל כאילו, אפילו פחות. הם קולטים. וואו, מטורף. כמו שאתם רואים, לא צריכתי לסיים הכל. אני פשוט עמדתי לכם, זה מנות ענקיות, והם גם, הקטע בברזיל, שהם פשוט שמים פה, לדעתי, קצת יותר מדי תבלינים, יותר מדי גם גרליק, פשוט יש לזה יותר חזק, צריך לשים קצת, כאילו, הם שמים את זה פשוט מלא. לא לשים פה מלא הכל, מלא סוכר, מלא זה, וזה כאילו כל הטעמים כאילו, נעלמים, נשאר הטעם של או סוכר או של גרליק. עוד לא צריכתי לסיים את זה, אבל תשמעו, כל הדבר הזה בשביל 15-16 שקל, וואלה שווה. בגלל זה אני אומר, אתם תמיד יכולים למצוא את המקומות האלה, פשוט המקומות האלה שנראים קצת טיפה יותר מיושנים, אני ככה יותר אולד סקול כאלה, שהם פחות לא ככה נמצאים במרכז, כמו באימפנמה נגיד על החוף וכאלה, ברור שהמחירים יהיו יקרים. אבל אם אתם עכשיו מחפשים נגיד מקומות רגילים, ודברים מסעדות כאלה נגיד שהם טיפה יותר אולד סקול, אז תיכנסו אליהם, יש גם אחלה אוכל, מפוצץ אתכם באמת כאילו, משביע אתכם במחיר של כלום, ככה אתם בעצם יכולים לחסוך בטיול. עכשיו אני גם מבקש ממנה חשבון ואני אלך, אני אסע כנראה לים. אני אלך גם טיפת הים של אימפנמה וקובה קבאנה, לא קובה קבאנה, אני הולך לשם היום, אימפנמה ולבלון. לבלון זה יותר האזור כזה של העשירים, יש שם יותר אנשים שהם יותר מהמעמד הגבוה בברזיל. אני אסע גם לשם, והאמת שחשבתי על זה ורציתי מאוד להתאמן, אבל אני יודע שנגיד כניסה אחת למכון כושר נגיד רגיל פה בברזיל, זה לא הכי זול, זה עולה בערך נראה לי איזה 20 שקל לכניסה אחת כאילו, שזה אם אתם חושבים על זה כאילו, אם אתם עושים נגיד כמה אימונים בשבוע זה יוצא קצת יקר, אבל אז אני הבנתי שיש לי, גם בזה אני יכול לחסוך, כי יש את המכוני כושר שהם בחינם לגמרי, ונמצאים בכל מקום, בכל מיני אזורים, בכל החופים פה. פשוט רושמים כאילו Outdoor Gym בגוגל מפות, ואתם ישר כאילו, יש לכם בחינם לגמרי, פתוח 24/7. זה לא עכשיו, אתם יודעים, אל תצפו עכשיו לאיזה מכון ברמה גבוהה, כל זה על הים וזה בחינם. אבל אני עכשיו אעשה קצת אימון ככה, ואז נראה מה אני אעשה, אולי אני אוכל איזה עשאי, למרות שהעשאי קצת יקר, במיוחד בחוף. או שאני אשחק שם איזה ווליבול עם אנשים. הקטע בברזיל, שכאילו יש מלא אנשים ששחקים כאילו כדורעף, שאני יכול להצטרף אליהם כאילו ולהעביר את הזמן קצת, עד שאני אוכל ארוחת צהריים ערב, כי עכשיו קצת כבר 1 בצהריים כבר, סוג של ארוחת צהריים ערב, כן. הענוג הזה שראיתם מקודם, עלה לי 56 ריאל, כאילו 32 שקל. זה היה בגלל שאני קצת הגזמתי עם השתייה, באמת עשיתי טעות, אני חושב. שתיתי איזה 2 בקבוקי מים והזמנתי גם קולה, אז קצת הגזמתי בקטע הזה. סעבתי לפחות לכמה שעות הקרובות. עכשיו, מה שאני הולך לעשות, אני הולך לקחת אובר, אבל לא אובר רגיל, אני הולך לקחת מוטו אובר, שזה בעצם אופנוע, אובר, הרבה יותר זול, הרבה יותר מהיר. סכן את החיים שלך, אבל מה לא עושים בשביל לחסוך קצת כסף? אז עכשיו, נכנס לאובר. אז כמו שאמרתי לכם, לכו למקומות האלה, האולד סקול, לחסוך קצת כסף, יהיה לכם יותר להמשך הטיול. ועכשיו אני הולך להזמין מוטו אובר. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש את האובר הרגיל, שזה המכוניות שעולות איזה 40 ריאל, שזה בערך איזה 24 שקל, אם אני לא טועה. ויש את המוטו אובר שהוא 13 ריאל, שזה 7-8 שקל כזה. לא יודע איך שווה להם כל הנסיעה הזאת יד לשם. שזה נסיעה עד אימפנמה, כאילו, שזה באזור ה-20 דקות נסיעה, משהו כזה.
אולי פחות בגלל שזה עם אופנוע, אז אנחנו מדרגים בפקקים קצת. גם פה, הנהגי האופנועים פה, תקשיבו, הם לא רואים בעיניים, לא רואים בעיניים. דווקא כשיש סמטה ממש צרה, אז הם בכלל מה דוחפים גז. עוד גז, כאילו. שוגעים פה, לא רואים בעיניים. אבל בסדר, אני זורם איתם. בסופו של דבר הם עושים דברים יותר קשים מזה. ניסויית בפאבלה, תקשיבו, זה עליות וירידות חדות. משהו כאילו, אני יותר מצליח בחיים לעשות דבר כזה, כאילו, זה משהו פחד אלוהים. אבל עכשיו בדיוק אני מחכה לאובר שלי. בשביל כל הדרך הזאתי, בשביל אני נמצא עכשיו פה למעלה, ופה למטה, זה המקום. וזה בערך 20 דקות נסיעה של 8 שקל. לא יודע איך זה שווה מבחינת הדלק, או מבחינת מה שהם משלמים לאובר, אם בכלל משלמים להם משהו. אולי אובר סתם, לא לוקחים להם עמלות על הדברים האלה. אני מקווה לפחות. בסדר, עכשיו אני מחכה לו. אני כבר איזה שעה, מחפש פה אובר. אני כאילו, אני יכול להבין אותם, זה באמת לא שווה להם, כאילו, הם לא מפגרים. זה באמת לא שווה להם, אבל אני לא מוותר. בסוף, מישהו ייקח את הנסיעה הזאת, מישהו. חייב מישהו לקחת את זה, באמת. אני לא אוותר על זה, כי זה 20 ריאל יותר, ואני צריך את הכסף הזה אחרי זה לאוכל. ולמים, אז אני לא אוותר, אין מה לעשות, אני צריך לחכות פה, לדעתי עוד איזה 20-30 דקות, כאילו עד שמישהו ייקח את הנסיעה הזאתי, וגם כשמישהו ייקח את הנסיעה הזאתי, אז בכלל, ייקח לו בערך איזה 10 דקות להגיע לדעתי, אפילו יותר. אין ייאוש, סוף סוף, צדיק אחד בסדום, אחרי איזה 20 דקות שאני עומד פה כמו איזה טמבל, מישהו מגיע סוף סוף. וואי, הלוואי שהוא לא יבטל לי, למה לפעמים פה הם פשוט רואים כאילו את הנסיעה, הם פשוט לוחצים כאילו כן על נסיעה מסוימת, ואז הם קודם שזה לא שווה להם, ואז הם פשוט מבטלים. יכולים לדעת גם שנייה לפני שהם מגיעים, כאילו. אני מקווה שהוא יגיע לפה, אני ממש מקווה. יאללה, ז'ואאו, אחי יקר. סוף סוף הוא הגיע. Hoje cá, tudo bem? Tudo bem? Chega pra trás, na streamer. Viu o streamer? Sim. טוב, קרתה קצת תקלה. זה עלה 14 ריאל כל הנסיעה ולא היה לי 14 בדיוק, הייתי צריך להביא לו 20 ולא היה לו עודף. אז נשארנו רק עם 94 ריאל, אבל בסדר, נביתי לו טיפ, שיהנה, שיבא לי. ועכשיו יש לי איזה כמה שעות לבזבז בחדר כושר פה בינתיים. תראו כמה אנשים יש פה, חבר'ה, זה לא נורמלי. תקשיבו, וואו, אני אראה לכם את האזור שם יותר. תקשיבו, מפוצץ פה היום, מפוצץ, וואו, זה אנשים. באמת שעכשיו התחיל הקיץ בריו דה ז'נרו, והיום הגלים, תראו כמה אנשים. הגלים מטורפים היום, מטורפים. האנשים עכשיו נלך לג'ים, הג'ים ממש פה מולנו. כי זה בערך 8 דקות, 7 דקות הליכה. זה כמה שעות ככה אימון, ואחרי זה נראה מה אני אעשה, נראה אני אוכל צהריים או משהו. אין לי גם הרבה סוללה במצלמה. גם לא יכולתי לציין את הנסיעה של היה באופנוע, בגלל שקצת הטלפון שלי גם היה בכיס, וגם כל הכסף שלי היה בכיס, וגם המצלמה שלי הייתה בכיס, אז הייתי צריך לשמור ככה על הכל, שלא יעוף, והאדם נסע כאילו אנחנו במהיר ועצבני. זה כמה שעות אימון, ואחרי זה נראה מה נעשה. הייתי עכשיו גם מים, זה עלה לי 6 ריאל, נוריד גם 6 ריאל מכל התקציב. ועכשיו נגיע לג'ים, עוד שבוע. אפילו האזור הזה, שאני רגיל, שהוא ריק לגמרי ואין פה אנשים בכלל, אפילו האזור הזה מלא אנשים. תקשיבו, זה יום מטורף. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך המכון, מכון כושר. פה, כמו שאתם רואים, גם פה יחסית יש הרבה אנשים, לא כזה הרבה. גם רואים את החולצה חם פה, תקשיבו איזה חום, אתם לא מבינים אפילו. אני אעשה איזה אימון ככה, נתחיסה היום נראה לי גב, יד קדמית, לא משהו יותר מדי, כי אתמול קצת התקרחנו, נסתכלו. איזה טירוף, תשמעו. מטורף. תשמעו, מה זה הפאקינג חום הזה? וואו, אני נוטף כולי. בוא נתחיל קצת באיזה אימון ככה. אני אתחיל בקצת רגילים לגב. שוב, זה הזיה. אני יודע שעכשיו אצלכם בארץ קר של החיים. ואני פה עכשיו, כאילו, אמצע אוגוסט. זה היה ממש קל, אני אחליף את המשקל. אבל תסתכלו. זה כאילו יש לכם פה, זה כל המשקולות כאן למטה. אין לי מושג, לא רשום מה זה מה, לא משקל של מה. מישהו צריך לחשב לפי היד, ויש לכם את הידית פה, ואז אתם מושכים אותה בעצם, ושאתם עושים פולה פשוט. בואו נראה מה אני אצליח להסבין איך עושים את זה. עכשיו זה יותר קשה פה. זה אפילו יותר קל, אני אעשה למצוא משהו אחר. אני אעשה קצת מתח. מתח זה הדבר נראה לי שאני הכי פחות טוב בו, כי אני לא עושה יותר מדי קליסטניקס וכאלה. בוא נעשה אבל קצת מתח מחר פה.
נראה לי זה המקום. תקשיבו, הזווית, לא ראית, אבל כן מקום. אבל בוא נעשה קצת מתח. לא אתם רואים אותי. פאק. זה יותר קשה פה, רגע. יותר קשה פה בגלל שגם אני כולי מלא זהה, גם כל הזה מלא זהה. גם חם פה רצח, עשיתי רק 6 אנשים גרוע. אפשר להגיד שזה לא וייב, להתאמן, זה נמצא מוכר. קהלאיו. אז זה אנחנו רואים קהלאיו, כזה... כל דבר שאני מנסה להסביר בעברית, בשפה אחרת זה פשוט בלתי אפשרי, שמה רע. טוב, עשיתי את התרגיל הזה לגב, עכשיו אני אחד הגרועים בו. לא יודע איך עושים אותו. איך אני לא עושה את זה במכון? אני מלא אופציות כל כך. גם תהיה במכון. כן, בדוק, אני לא עושה אותו טוב. זה מה יש. נעשה קצת יד קדמית עכשיו. סיימתי עכשיו את האימון. עכשיו אני רוצה להשיג בקבוק מים. כך חם פה. בינתיים, שעה עכשיו 3:30. אין לי הרבה סוללה במצלמה. אני קצת יוצר בעיה כי בא לי קצת להישאר פה ועושה קצת כדורעף אנשים. נראה מה אני אעשה. מתי אני אשיג מים כי זה יותר חשוב. ונראה מה אני אעשה. נראה מה אני אחליט. קצת מים. ועלה לי 5 ריאל. לא נית 5 ריאל, נשאר לנו עכשיו. רוצה להחליט את המצלמה ממני כי יש פה מלא גנבים בחוף. אני אספור כמה יש לי. נשאר לי 83 ריאל להיום. צריך לזרום עם זה. תשמעו, הסלקתי את המים. עכשיו אני הולך, מסתובב כזה בחוף, ואני אחפש אנשים שמשחקים ווליבול. אצטרף אליהם, בעצם קצת ווליבול, אני לא יודע מה אני אעשה עם הסוללה. מקווה שתשרוד לי 16% עכשיו, 15%. מקווה שזה ישרוד לי. אם לא, נצטרך לחזור הביתה, וכבר למצוא ארוחת צהריים ערב, ואז לראות מה אני עושה עוד בהמשך ואיך אני אסדר עם הכסף. בינתיים אני אעשה פה סיבוב בחוף. עכשיו נכנסתי לחוף של אימפנמה. חוף אחד המפורסמים שיש בריו דה ז'ניירו כרגע. האמת שהיום יום ראשון, אין מכוניות בכלל, אין אופנועים אפילו. כי זה היום שבת שלהם, כאילו. אבל ציפיתי שזה יהיה כמו יום כיפור. האמת שאני רוצה למצאים יותר את המאחורה גם, כמו שאתם רואים. פשוט אני לא רוצה לעבור את עצמי באתר הקלה. אני די עופר את עצמי באתר הקלה בזה שאני עושה את זה. עכשיו אני עם מצלמה פה, וכולם מסתכלים. אין מה לעשות. גם ללכת על הכביש עכשיו זה לא כזה חכם בצידי. בסדר, עכשיו באזור הזה יש טיפה יותר אנשים שמשחקים וולי. כרגע אני לא כזה רואה, אבל כשאני אכנס יותר לבפנים, אני אראה יותר אנשים שמשחקים. אני מנסה גם לצלם לכם וגם לשים לב שלא רוצים לגנוב אותי פה. יש פה מלא כייסים, ואני באתר הקלה עכשיו, אז אני באמת מנסה. כבר איזה שעה הולך פה, ואני לא רואה פה אף אחד שמשחק וולי. חושב על לוותר, ללכת הביתה. להטעין את המצלמה, בלי סוללה, עוד שאני מביא סוללה. ואני מסתי שכל שנייה באים אליי אנשים ומבקשים כסף. מתחילים להסתים לזה, ושמסתכלים עליי גם שם עם המצלמה. מנסים נראה לי כייסים, אבל יש פה נראה לי כייסים שכבר שמו עליי איזה עין, אז אני לא רוצה להסתכן. אני אלך קצת, נראה אם אני מוצא. ואם לא, אז אני אחזור קצת, ואז נמצא משהו לאכול לצהריים. צהריים ערב. בינתיים קחו קצת צילום לאימפנמה ביץ'. זה החוף של אימפנמה. איזה גערי מטורף היום. אני רואה שם עוד מלא מגרשים של ווליבול. אבל אין שם אף אחד. זה באסה. בדרך כלל אני מוצא ישר, ואני ישר בא אליהם ומשחק איתם. ובשום היום, כולם כנראה פשוט הולכים לתוך הים. ובכל משחקים, רוצים לשחק וולי. כנראה שאני אחתוך הביתה עוד מעט. מה שחשבתי שיקרה קרה, נגמרה לי הסוללה באמצע שהייתי בים. בסוף כן מצאתי אנשים לשחק איתם ווליבול. עכשיו אתם תראו, צריכתי לציין לפחות חלק מהחלקים, צריכתי לציין, עכשיו תראו את זה. וקחו גם, כשנסעתי באופנוע, ציימתי גם את זה. וזהו, השעה עכשיו 5:45, חזרתי הביתה בינתיים.
אני עכשיו אצא לאכול איזה משהו, ארוחת ערב, נגיד ככה. יש לי כבר רעיון מה לעשות, יש לי כבר רעיון לאן ללכת. יש כל מיני כזה, יש קטע בברזיל שיש הרבה דוכנים כאלה של המבורגר, מקלות עם בשר, עוף וכאלה. וממש זולים כאילו, המבורגרים כאילו שתייה, זה המבורגר כזה, אם סתם מקדונלדס כזה, שמים לכם כזה ביצה גם ובייקון כזה או נקניק. וזה עולה איזה 20 ריאל, נראה לי, אבל יש לי בעיה כי נשאר לי פה 63 ריאל, 63 ריאל נשאר לי פה. אני גם עכשיו רוצה לאכול, ואני גם רוצה לצאת בערב, אז אני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע אם זה יספיק לי למשהו, כאילו לבחינת שתייה וכאלה, בכלל להיכנס לאיזה מועדון או משהו, או משהו, לא יודע. לא יודע אם זה יספיק לי, אני צריך לחשוב מה אני הולך לעשות. אולי אני אנסה להיכנס לאיזה מועדון בחינם, אני אנסה למצוא מה אני יכול לעשות עם הכסף שנשאר לי. טוב, עכשיו צריך לחפש את הדוכנים האלה שמוכרים בעיקר המבורגרים, מחירים ממש זולים, בערך 20 ריאל כזה להמבורגרים שתייה, זאת אומרת שזה בערך 13 שקל. כמו שאמרתי, נשאר לי רק 63, איך אני עושה את כל זה, כי אני צריך גם לצאת בערב, כמו שאמרתי לפני, אז אני חייב למצוא איזה משהו ממש זול ומהיר. יש לי גם להתארגן ולעשות כמה דברים, לעשות עריכות וכאלה, אז אני לא יודע, בוא נראה. פה כאן אני אמצא כמה בדוכנים האלה, כי יש חלק, באזור שאני גר בבוטפוגו, יש חלק שנמצאים באזור יותר האזור של הסופרמרקטים כזה, ויש גם בצד השני, שזה יותר האזור של בוטפוגו פלאיה, שזה כאילו הקניון שיש פה בשכונה. עכשיו אני אנסה קודם כל את האזור היותר קרוב, שזה האזור של הסופרמרקטים, זה האזור היותר קרוב אליי. אני אסתכל שם, פעם שעברה אני זוכר שאכלתי אצל מישהו שם, אני זוכר שהוא היה יחסית זול וטעים. עשיתי באמת טעות ענקית שפשוט החלטתי לשתות את כל מקרר שתייה שלהם, ובעצם איבדתי הרבה מהתקציב, איזה שליש מהתקציב כאילו סתם על כלום, אבל לפחות היה את הג'ים בחינם ועשיתי קצת כדורעף עם כמה אנשים זרים. מקווה שאני אסתדר עם זה בסוף ואני לא צריך גם ללכת לאיזה מועדון. אני מקווה שאני אצליח, אני אנסה להשתחל בחינם, איכשהו. לדבר עם המאבטח או משהו, לדבר עם מישהו שם, או למצוא איזה מישהו שעובד שם, ואני אנסה להשיג כניסה בחינם. לא יודע, לא בטוח שיש לי מספיק כסף בכלל להיכנס לאיזה מועדון פה. עכשיו אני נמצא באזור של הסופרמרקטים, איזה מטורף, זה פשוט 3 דקות ממני, ויש לי פשוט מלא סופרים פה, מלא חנויות, מלא בתי מרקחת גם, אני צריך תרופות וכאלה, וגם אחד שפתוח 24/7, וזה בכלל מטורף, אני פעם אחת צריך איזה תרופה לשינה, והיה איזה 3 בלילה, ועכשיו אני מסתכל שם, אני זוכר שהיה שם איזה סמטה כזאת, שהיה שם את כל הדוכנים, אני מקווה שהם עדיין פתוחים, ויש גם לא סגורים, יש מצב שאולי הם סגורים, כי אני חושב שהם סוגרים מתי שנגמר להם כל הסחורה כבר, וזה בדרך כלל בין השעות האלה, בין 6 ל-7 כזה, 8 כבר כמעט אין אף אחד. בואו נשתו לו. וואי, הייתי בטוח שהוא סגור, אבל הוא בסוף פתוח. זה נראה כאילו סגור. שתורים, זה סוג הדוכנים כזה שאני מחפש. דוכנים כאלה קטנים, יש אותם כמעט בכל מקום, בכל אזור. נפתחים בדרך כלל בערב. פותחים לכם המבורגר של מקדונלדס בעיקר. הקטע שהם פשוט דוחפים כמויות של בייקון או נקניקים וכל מיני כאלה. אם אתם לא יכולים לקשר, סבבה. אם אתם יכולים לקשר, אתם יכולים לבקש פשוט בלי בייקון. והם שמים גם ביצה מעל, הם שמים מלא תוספות, מלא. שם צ'יפס גם כזה, צ'יפסים כאלה קטנים, שהם כמו כזה טפול צ'יפסים כאלה קטנים. מטורף. כן, בקיצור, אם אתם רוצים לחסוך גם, תמצאו את המקומות האלה, זה באמת מטורף. מבחינת היגיינה וכאלה, די שומרים פה על היגיינה, אז רואים גם שם כפפות. שם כפפות, הכל בסדר. מבחינת הבשר גם. עד עכשיו לא קיבלתי קלקול קיבה בגלל הדברים האלה, ואני חי על הדברים האלה, בואו נגיד ככה אם אני רוצה לחסוך. אם אתם רוצים, יש לכם את אלה, לכו על זה. יש גם מלא דוכנים כאלה שמוכרים כל מיני דברים. ראיתי פעם אחת פסטות, ראיתי פעם אחת כאלה שמוכרים לקיסובה, קיסובה ברזילאית, ואז ראיתי כאלה שמוכרים את המקלות כאלה עם עוף, עם מיקס כזה של בקר ונקניקים. יש כאלה גם שעושים כזה צלחות עם כל מיני בשרים כאלה, משהו מטורף, והבשר באמת איכותי, ממש טעים, וזול רצח, אז באמת, זה גם בנייט לייף, נגיד, תרצו נגיד ללאפה, לאפה זה האזור של המועדונים, מאוד מפורסם בסנטרו, אם תרצו לשם, אז בכלל, אתם תראו את זה בכל פינה, בכל פינה, רק תבחרו כאילו, הנה עכשיו הוא עומד להביא לי אותו. ליגאדו. Tienes agua sin gas? Agua sin gas, sí, ליגאדו. טוב, כמו שאמרתי לכם. לא יודע אם אתם רואים, אבל אני לא רוצה לעשות ככה, אבל אם אתם צריכים לראות, כל זה פשוט צ'יפסים כאלה קטנים, כמה צ'יפסים כאלה, והוא שם פה נקניק, הוא שם פה גבינה. תקשיבו, זה הולך להיות הביס הכי קשה בחיים שלי, תקשיבו, זה ענק. תראו כמה נקניקים יש פה בצד, רואים? נקניקים במוגר עצמו. מטורף.
יש כאן, כמו שאמרתי, יש כאן ביצה. אני גם שם פה גבינה, שם תיגרס, משום מה. ראיתי ברבקיו, קטשופ, מיונז. כל מיני סוגים של נקניקים, לא רק אחד. הפפרוני אני רואה שיש פה. אני רואה שיש פה גם בייקון ופפרוני. ועוד איזה אחד. היה לי סלמי. והמבורגר, כמו שאתה רואה ממש פיצי, הוא פה. זה כאילו המבורגר, אנחנו צריכים לראות. לא. לא. בקיצור, הוא ממש קטן. איזה מזל, באתי בדיוק בזמן. בדיוק עמד לסגור. אנשים אני לא יודע, כי... אני אגיד לך מה. לא כזה צריכים כסף באמת בברזיל. מזומן אולי ממש קצת. באמת שאנשים כבר משתמשים בו במזומן, אפילו לכל מיני אנשים, לכולם יש מכונות של אשראי וכאלה, אתם לא צריכים מזומן בו באמת, אולי ממש קצת. הוא הביא את זה לאיזה הומלס שיפרוט את הכסף. אני מקווה שהוא הומלס הזה באמת יחזור והוא לא ייקח את כל 50 ריאל לעצמו. טוב, הגייס עלה 50 ריאל. הוא פשוט בא לבן מישהו ושאומר, לך תפרוט את זה כאילו, כי אין לו פריטה. וכאילו, פשוט רץ לאנשהו. כן, ההומלס חזר, מה שהיה חזר, הוא לקח את הכסף לעצמו. איזה גבר. פשוט יכול להיות שהוא לא היה הומלס, אבל היה לו שקית עם בקבוקים ובחיות. אני מניח שהוא כן היה הומלס, אבל היה גבר רצח. סבבה. קיצור, עכשיו אני חוזר הביתה, להתקלח בינתיים, חייב לחשוב עדיין מה אני עושה. אני לא זוכר בדיוק כמה, עכשיו אני אעדכן עוד מעט כמה בדיוק שילמתי. הבאתי לו 50, אני לא זוכר בדיוק כמה הוא החזיר לי. אני אחזור הביתה, ואני אראה כמה בדיוק הוא החזיר לי. ואז להתעדכן כמה נשאר לי סך הכל ליום הזה. נראה מה אני עושה היום בערב, ואני באמת אוכל לצאת. או שאני פשוט אצטרך להישאר בבית כנראה, לא לעשות כלום. כמה אנשים הולכים להם לבית שלי. עכשיו אנחנו נסתכל, תראו איזה פאקינג בקיארד יש לי, תראו. יש לי את כל זה זה חלק מהדירה שלנו. צריכים להעריך פה יותר אנשים. עכשיו בואו נספור כמה נשאר לי. נראה, יש לי את זה בכיס, בואו נראה גם כמה שילמתי לבן אדם. פשוט הביא לי את העודף ולא רוצה רציתי לחשב, כי הוא אחלה גבר, אז שמחתי עליו. בואו נראה כמה הוא נתן לי, בואו נראה כמה נשאר לי. אוקיי, יש לנו פה 43. שילמתי לו 20 ריאל, בדיוק 20 ריאל. יפה. מה יודעת לכם 20 ריאל על שתייה וההמבורגר שראיתם שאכלתי שהתפוצצי ביד. וכן, נשאר לי 43 ריאל לסוף היום. ויש לי הרבה מחשבות מה לעשות עם הכסף הזה, כי אני גם רוצה לצאת עם אנשים, וגם בא לי לשתות, וגם אני רוצה לאכול. כי 6 בערב עכשיו אני כנראה אהיה רעב בזמן הקרוב, עוד איזה כמה שעות. אז יש לי הרבה התלבטויות מה לעשות עם הכסף הזה עכשיו. אני מקווה שזה יספיק לי לפחות, אם אני אחליט אולי לא לצאת, או לצאת רק לאכול, לפחות שיספיק לי לזה. אני מאמין שלשתייה זה כן יספיק לי, אם אני רוצה נגיד להזמין איזה אלכוהול או משהו כאילו, זה כן יספיק. אם אני רוצה להיכנס אחרי זה לאיזשהו מועדון, אם אני אצא בכלל לאיזה מועדון או רק לבר, אם אני אצא למועדון אז זה יהיה כבר בעיה. יש מקומות שהם בחינם, יש מקומות שהם לא בחינם. אבל לרוב המקומות שבחינם הם רק לפני 11, כאילו לא אחרי. לפני 12 כבר יש גם כאלה, אבל אני לא בטוח. אז אני צריך לראות מה אני אעשה. טוב חבר'ה, מצאנו פתרון. אני מנסה עכשיו ללאפה עם שותף שלי, וננסה להשיג איזה משהו לאכול, נשאר לי 43 ריאל, וזה בערך באזור ה-20 ומשהו שקל, ואני הולך לאכול שם איזה משהו באחד הדוכנים, איזה בשר, משהו, אולי איזה בשר על סטיק ככה, ואחרי זה אנחנו נפגשים עם חבר'ה ברזילאי שלנו, ואנחנו כנראה נלך לאיזה מסיבת סמבה בחינם שיש שם באזור. אז בואו נראה אם אני אצליח באמת ב-43 ריאל שנשאר לי גם לאכול, וגם להיכנס למסיבת סמבה הזאת, מקווה באמת שהיא בחינם ולא צריך לשלם עליה כסף, אחרת אני צריך לוותר על הבילוי הזה, אחרת אני אכשל באתגר. אז נתעדכן שאנחנו נהיה בדרך. אנשים, איזה פה ישראלים? יו, תקשיבו. אני שורד יום שלם על 100 שקל כאילו. הבן זונה עובד עלינו שהוא מאמריקה? תן, אני ממינסוטה. איך ישראל עכשיו? מה, רגוע? אין מילים? מינסוטה. ואני מתחיל להסביר לו באנגלית, ואז אני פותח את היוטיוב שלו, ואני רואה כתוב יונתן ואנונו. לא הגיוני, והוא נראה כאילו תאילנדי, יפני, ברזילאי. והוא אומר, זה מתרגם, היוטיוב מתרגם אוטומטית, השם שלך עושה לו לא אחי. סרטון, יש לי סרטון על יום אחד, על 100 שקל. נשאר לי, אחרי זה נראה לי 20 מילה נשאר לי. לא מסיבה. לסיבה צריך להיות לך להשתחל בפנים בחינם, אני חייב לראות. רוצה לשלם עליך כמו גברים, אחי. לא. זה הסרטון, חייב להיות על הבאג'ט. אני אגיד לך מה פתרנו, אתה מוזמן לצלם אם אתה רוצה, אולי תשתמש אולי לא. אני עד גיל 23 לא עשיתי מסיבות. פעם ראשונה בחיים שלי גיל 23 עשיתי מסיבה. ומה הבנתי? זה בדיוק כמו בשיווק, יש לך משפך. נכון, מלמעלה זה טופ אופני, אחר כך אתה יורד ומצמצם.
תתחיל שיחה עם 100 בנות, תמשיך עם 20 מהם, תמשיך נשיקה עם 5 מהם, אחת מהם תמשיך איתה לאיזשהו דייט ואולי תשכבו. נגיד. אוקיי. אז כל שלב שאתה עושה, זה אקספי. הכנסת משהו, זה כמו בזה של ההימורים, אתה מכניס את המטבע ו... איתי, זה האקספי שלך, אחי, זה האקספי שלך. הכל אקספי. דיברת עם מישהי, אמרת לה? סתם, בוא נראה. I like the hair by the way. אקספי. למרות שהיא לא הסתכלה עליי. למה? כי הייתי עמית, אתה מבין? זה אקספי, זה אני עולה שלבים, גם זה נקודה אחת. לא צריך לצפות 50 אקספי ביחד. אחד, נגיד את זה לא, אבל אני לא מבין. לא, אומר את זה לי, אז אני אומר, הרעיון הוא, מה הכי דופק אותך בחיים? מה אתה עושה? להאדיר מדרגה. תגיד, וואו, זה צעד ענק ואתה לא עושה אותו בכלל, זה מלחיץ. אתה מבין? למה אני לא מעלה סרטונים? זה ענק עכשיו, זה ארוך, זה בלגנים. זה בקטנה. זה בקטנה, זה מה לשים בקפסה? אתה מבין? אז כזה. אז אם אתה הופך את המדרגה לכמה שיותר קטנה, זה נהיה לך קל. אתה מבין? ואז אתה כבר נכנס למוד. דרך אגב, אקספי טוב להתחלה, ואני עושה את זה, מדבר עם גברים, תראה איך דיברנו איתו. וואלה, עם גברים זה טוב, זה קל. פה גם החמיאו לך את זה. אתה רואה פה דוגג קצת, אתה יודע, יותר קל לך. כן, אבל אנחנו חושבים כמו תיירים, אז זה טוב לנו. מה, מאיפה את? פה, איזה קטע. גם תחשוב שנייה, מה הדבר הכי שיכול לקרות? ליטר לקנות. מה הדבר הכי... מה? אני אגיד לך, אתה מכוער, אני שואל אותך? אוקיי, זה הדבר הכי לא יודע, אני אומר לעצמי, בוא'נה, היא עומדת עם חברות שלה, איזה הדבר הכי גרוע שקרה לי, במסיבה, באתי, הצטרפתי, רקדתי איתם. אמרו לי, where are you from? אמרתי ישראל. Oh, I don't like Israel, go away. התעצבנתי. זהו, מה קרה? אמרתי, טוב, לא אוהבת אותי, לא צריך, גברת, I'm the prize. את מפסידה אותי, והלכתי משם, ואז בסוף זה היה מישהי אחרת. הדבר הכי חשוב, לזרום, לא לעשות מזה ביג דיל. תגיד משהו שאתה באמת רוצה להגיד, אל תגיד מה שאתה חושב שצריך להגיד. אתה באמת אוהב את השמלה שלה? תגיד לה, אני אוהב את השמלה שלה. כאילו, אהבתי את החולצה שלה. אז תגיד לה, אני אוהב. תגיב על משהו. תבדוק לפי מה שאתה נמשך אליו. אני אתמול ראיתי מישהי עם קעקוע מגניב, אמרתי לה, וואי, קעקוע מגניב, של מה הוא מסמן? היה לי באמת תרומי לדעת לא, אבל דמיין אותי קצת. מבין? שילמתי עכשיו על כל הדבר הזה, יש פה אורז, יש פה עוד פרנופה וסלט, וזה עלה לי 20 ריאל, כאילו בשבועה, כאילו כל הדבר הזה, עכשיו לי 23 ריאל עוד, והמסיבה עולה 30 ריאל, ואני חייב לחשוב מה אני עושה, אני חייב לחשוב מה אני עושה עם זה, אבל אני אעשה לדבר עם המאבטח שלו, לראות אם אני יכול להוריד את המחיר, אבל נראה מה אני אעשה, תהיה מה עם הבחור, והתחיל את המספק שלו עליי, מה שהבאתי גם קייפיליניה, כל הגודל הזה 15 ריאל, תקשיבו, נורא, 15 ריאל נשאר לי 8 ריאל, נראה לי בזה נסיים את היום וזהו, נראה מה אני אעשה פה בהמשך, אני אנסה להשיג עוד איזה משהו, נראה לי אמרה לי פה לסגור את הוידאו, סיימנו והצלחתי באתגר, צ'ירס ותקשיבו, אפשר גם לתת פה בפחות, ואני סתם שאני הגזמתי, אני באמת, במיוחד במקום הראשון, לקחתי איזה 4 משקאות לקחתי ובכלל אני הגזמתי, אבל הארוחה עצמה עלתה איזה אזור 15 שקל, הייתי יכול לשים את זה בזה ובשתייה כאילו. אבל כמו שאתה רואה אפשר לטייל בכל מקום, גם בברזיל שהיא חושבת כאילו, היא לא יקרה עד כדי כך כמו נגיד ארגנטינה או מקומות אחרים, אבל אפשר לטייל בה בזול גם, אפשר לסעוד אפילו פחות ב100 שקל כאילו, כמו שראיתם אפשר לי 8 כאילו, ואני סבתי רוב היום כאילו. באמת זה אפשרי, ועכשיו אנחנו נעשה סיבוב פה ונראה מה הולך להיות. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם, תנו לייק, אוהב אתכם, יאללה ביי, שערו למתקנים.